מה יש לנו? בסדר, דפקרתו הרבה. טוב, שלום לכולם. אני נמצא פה כרגע בעבודה שלי עם צ'יקו אריאל. אני עובד פה בהבטחה. כן, היום הבאתי קצת חלק מהציורים היפים, ויש פה את העז, יש פה את מלכת שבא, שאני צילמתי, יש פה את העץ היפה הזה, ויש פה את הכבשים, ופה יש את הכנרת בירושלים. טוב, אז צ'יקו אריה היום בא איתי לעבודה, הוא גם שומר פה היום, ומי שיבוא אז לא עסק עם צ'יקו. וכן, באתי היום עם הציורים, קצת לעבודה, העז התנכי פה, מלכת שבא פה. משה רבנו, ורואה מסי דה לייט. וירושלים של בצלאל על פיה יפה, שהייתה מוצגת במוזיאון ליהדות צפון אפריקה בירושלים. אני רוצה להראות לכם את אחד הציורים היפים. הסנה. השמח. כנרת של בצלאל על פיה, ירושלים של בצלאל על פיה, וצ'יקו אריה. אתם צריכים להבין שהצור תמיד את פועלו, בורא עולם הוא הצייר הכי גדול. דגל ישראל, צ'יקו אריה. רציתי להגיד לכם משהו על עם ישראל. עם ישראל, יש לו תפקיד פה בבריאה. אנחנו הנבחרים. בחר בנו מכל העמים. אז תעשו כבוד לעם ישראל. ישראל, ישראל, בטח באשם. הבן הצ'קלין? נייס! כמו יוסיין בולט. נאה! יצפץ!